המשפחה שלו. מה שאני יודעת זה שהיה להם באוז'דה מלון וברסריז. הוא היה בגיל 10 שאבא שלו נפטר, ואימא שלהם גידלה אותם. היא לקחה כל ההישג בידיים, היא באמת עבדה קשה, אבל גידלה אותם כמו שצריך, כי הם ממש משפחה מוכרת בדברים הטובים שעשו באוז'דה. אהבנו לרקוד, ורקדנו כמעט כל ערב, היה לנו, באמת היינו בקבוצה, אפילו היה לנו פרסים. בטנגו, בצ'צ'צ'ה, במאמבו, וזה הריקודים שלנו. והוא התאהב בי, ככה הוא אמר לי, ובגיל 20 התחתנו. Des yeux qui font baisser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche, voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en הגענו לארץ, והוא בנה את מלון פארק. זה לא בן אדם שבא וחושב שנתיים לפני שהוא קונה את המלון. הוא ראה את המלון ביום, חיפש את בעל הבית אחרי צהריים, מצא אותו, זה היה יום שבת אני חושב, אז אני זוכר את זה כאילו זה היה אתמול, חיכינו עד שהשבת תצא, הלכנו לפגוש את הגברת, וישבנו איתה כל הערב, ובסוף נחתם על פיסת נייר חוזה שבו הוא קנה את המלון. אני בטוחה שהיום אנחנו נשמע הרבה על אבא שלי, להתארו אותו כבן אדם עם רוחב לב וגבורה וציונות ואידיאליסט ועוזר לקהילה, אבל אני רוצה לדבר על אבא שלי. אז קודם כל, אני זוכרת אותו בצרפת. ביום הולדת שלי של 10, הם היו הרבה עסוקים, ואני רואה שב-5 עוד מעט נסגרים החנויות, והיום הולדת שלי, מה יהיה עם זה? אז אני הולכת לאבא ואומרת לו, אבא, זה היום הולדת שלי היום, מה יהיה? אז הוציא לי שטר גדול של 100 פרנק, ואמר לי, לכי תקני לך מתנה, מהר מהר לפני שזה ייסגר. והלכתי וקניתי לי דובון ענק, הכי גדול של החנות. וזהו, זה אבא שלי. אלי, כשסיפרו לי שאתה בן 80, אמרתי, לא יכול להיות. ואלי הצעיר בן 80, הם כנראה טעו במספר. אני מאחל לך בריאות איתנה, נחת מהמשפחה ונחת למשפחה ממך, שתזכו ביחד לשנים רבות, נעימות וטובות. אמן. Je lui souhaite un grand mazal tov et I love you. Tu me fais tourner la tête, mon manège à moi c'est toi. Je suis toujours à la fête quand tu me tiens dans tes bras. Je ferai le tour du monde, ça ne tournerait pas plus que ça. La terre n'est pas assez ronde pour m'étourdir autant que toi. Pour échanger de planète tant que j'ai mon cœur près du tien, j'entends les flanflans de la fête et la terre n'y est pour rien.
puis parlons-en de la terre, pour qui elle se prend la terre.